ערב טוב. ערב טוב, אנחנו הקאט אאוט קלאב. Thank you.
Yeah.
אבישי אנרגיה לבס.
לנסוע קדימה. מתוך סרט בשם ביל קאונטר. סרט הכי טוב של מייקל קיין. אם תרצו, נראות. השיר הבא, להבדיל. אני ועומרי, כתבנו... רביעי, שעבר. בוא נעשה את זה. אגב, לגבי הכל, מילה אחת, נכון? הוספתי בלדה עד הסוף, אמר. שם כפיים, עומרי. Satellites gone up to the sky. Care.
Thank you.
בגדול מי שלא היה בהופעה שלנו, אז זה די שונה ממה שהולך בדרך כלל. יש פה כאלה שהיו בהופעה שלנו? זה אני ציינתי מראש. שם את הגלפים על השולחן, אמרתי לך, סלחי, אבל בסטנדרט הזה. זה השיר... השיר האחרון. בן גולן, שחק את כל הגיטרות. אז אנחנו יכולים לדבר. השיר הבא הוא נקרא Not My Home. זה שיר ישן, האלבום הראשון של ישן. האלבום הראשון של אלקטרה. עידו, שעכשיו הוא שהוא התארח בהופעה, אז הוא מציע שנעשה את השיר הזה, לא זכר כמו שהשיר הזה קיים. וכי אני לא יכול לעשות דברים האלה שעשיתי פעם. תמיד הנוסטלגיה היא טיפה מרירה וחמוצה וכזה, מקורשת מקצוות כזה, וזה לא כיף. אבל אני מאוד מאוד שמח שהוא הציע את הרעיון הזה, וגם גיליתי שהשיר הזה בעצם המילים שמדברות על כל מה שסיפרתי עכשיו. Love. I'm not
קיבלתי שוק מיוחד נעשה רק על הקלאסיות עם שיר שמעתי קודם, אבל תראו מה זה. שי רוב, מחיאות כפיים. אז זה לא שני שירים בדיוק טוב. אני לא יותר המהות יותר, מה? אני לא מצפות. מה זה שיר הכי לא קשור? Thank you.